שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמטוס. והיום אני מביא לכם קופסה נוספת של לוטקלט. הפעם הנושא הוא קווסט, וזה שייך לחודש אפריל 2016. איזה מגדיל. בואו ישר ניגש לעניין ונפתח את הקופסה. אז כמובן בפנים יש לנו את הספרון של לוטקלט, במקרה הזה כתוב לנו קווסט כי זה הנושא, ופה בעצם יש לנו כמה כתבות וכמובן מפרטים לנו על הדברים שיש לנו בפנים. מגניב. עכשיו ניגש לחלק של החולצה. עכשיו החולצה הזאת נראית טוב את האמת, אבל אני לא ממש מכיר את הנושא, אני חייב לציין. הנושא הוא כאילו לברינט, ואני אישית לא ראיתי את הסרט, אז אני לא יודע מה להגיד לכם. אז אני אשמח אם תחשבו לי על מה מדובר. טוב. חולצה נראית מאוד מגניב, בואו ננסה למצוא דרך יצירתית חדשה אולי להחליף אותה או משהו, משהו כזה. היי, הצלחתי. כבר מתחילים להיגמר לרעיונות להחלפת חולצות. טוב, חולצה כיבית. בהחלט, נראית טוב. יש הרבה מאוד צביעה על זה, זה מאוד בולט ומגניב. בואו נראה מה עוד אנחנו מקבלים פה. אנחנו מקבלים פה גרביים מהסרט הארי פוטר. מה אנחנו רואים פה? רינג, הטבעת, לוקט. קאפ, אני חושב שזה הורקרוקס, אם אני לא טועה. יפ, תיאר, הסנק, בהחלט זה, בואו נראה אם זה גודל שיעלה עליי. כן, סיכוי סביר, מגניב. תנקי לוטקלט. קיבלנו את הסיכה החודשית, ואני מאוד אוהב את הסיכות החדשות של לוטקלט, באמת משהו נורא מגניב עם התכת. אז אנחנו רואים פה מעין קובייה כזאת של 20 ומשהו כזה, קובייה שהרבה Dungeons & Dragons היו משחקים עם הקוביות האלה. במקום לזרוק 2 או 3 קוביות, פשוט יש פה מלכתחילה יותר מספרים. ממש מגניב. והיה גם כתוב בספרון שיש כמה זוכים שהם ברי מזל, שמקבלים את הגרסת זהב של הדבר הזה. Obviously, זה לא הייתי אני. בואו נראה מה עוד יש לנו כאן. יש לנו פה משהו שנראה כמו פוסטר. בואו נראה. אני עדיין בואו נראה. הפוסטר הזה שייך ל-Uncharted 4. חמוד. כתוב פה, I am a man of fortune and must seek my fortune. Uncharted 4, a thief's end. יפה, חמוד, פוסטר מגניב. אני את האמת, תמיד מתקשה למצוא מקום לכל הפוסטרים האלה, לתלות אותם. לכן פוסטרים זה משהו שאני קצת פחות אוהב לקבל בלוטקייטים, אבל עדיין, פוסטר חמוד. כמובן שאם אני תולה את הדברים האלה בדרך כלל זה בעבודה. בואו נראה מה עוד קיבלנו, עוד שני דברים אחרונים, ואני משתדל למה שנראה לי מגניב יותר להשאיר לסוף. אז יש לנו את הדבר הזה, כתוב לנו לוט קרייט אקסקלוסיב, ואנחנו רואים פה 20 שילד די אייס מולד. אוקיי, מדברים פה על הקובייה הזאת שראינו בעצם על הסיכה, קובייה של 20, אוקיי, אבל הפעם זה בשביל להכין קוביות קרח כאלה, אוקיי, בואו נראה. ככה נראית היציקה, בואו נפתח את זה, ובהחלט אם תסתכלו פנימה, אם האור לא מסדבר יותר מדי, רואים את המספרים, וגם פה, אז בעצם מה שצריך לעשות זה למלא את העסק הזה במים, לסגור את זה נכון, ופשוט לשים במקפיא עד שהדבר הזה יקפה, ויש בעצם קובייה ענקית. לא בדיוק משהו שהוא טוב למשחק, אבל אם אתם הולכים לחברים שלכם לשחק Dungeons & Dragons, אז זה יכול להיות נורא נכבד. לא לשחק איתה, אבל כשאתם שותים משהו, להשתמש בקוביות האלה. מגניב. והדבר האחרון שאנחנו מקבלים פה שייך לסדרה מגניבה ויקינגים, אני מת על הסדרה הזאת. אז מה זה בעצם? אוקיי, יש לנו שקית, אוקיי, יש לנו פה מין רצועה, דמוי אור כנראה, ובפנים, אוי, זה 1:2 מידה, וזה אמור להיות כוס שתייה, שזה בעצם קרן, כי ככה ויקינגים אהבו לשתות את האלכוהול שלהם. אז ככה זה נראה, האמת זה נורא מגניב. קצת בסו שזה 1:2, אבל עדיין זה כנראה מוצר רשמי של הוויקינגים, שזה מאוד מאוד מגניב, ובאמת אפשר לשתות מזה, כמובן שזה לא קרן אמיתית, מדובר פה בפלסטיק, אבל הקישוט הזה מאוד יפה, יש את הפס הדבר הזה, פס זהב כזה, וזה באמת נראה כמו קרן, כי זה בעצם אוף פייט כזה שהופך לאט לשחור. איך זה נראה? יפה, נכון? ויש את הרצועה הזאת, בואו נפתח אותה. זה יהיה מגניב ללכת עם זה לאנשהו. אוקיי, טוב, זה לא נראה אור, אבל זה דמוי אור. כן, זה דמוי אור. ואפשר למלא את הכוס במים ופשוט לתלות את זה ככה וללכת לכל מקום אוי! עכשיו, רגע, בואו נעשה את זה קצת יותר אותנטי. 3, 4. נו, עכשיו אני כמעט... מה חסר? כן, חסר, אני צריך פרווה, נכון? אתה מביא קינגי בפרווה? רגע, בוא נעשה אותו.
אופס. אהול, או משהו כזה, לא יודע מה הוויקינגים אומרים, אבל חסר משהו, נכון? ויקינגים תמיד הולכים עם פרווה או משהו, פרווה, פרווה, היי שרה, אחד, שתיים, או! עכשיו אני עם פרווה. טוב, אף אחד לא אמר שהפרווה צריכה להיות של חיה משומשת. טוב, הוא לא אוהב את זה. אבל הנה, אני ויקינג מושלם, עם פרווה על הכתפיים, וכל הוויקינגים, וכמובן, סם אייל. מה חמודיק, מה אתה לא אוהב? בוא תגיד שלום למצלמה, בוא. תראה, תגיד שלום למצלמה. תגיד שלום חמוד. תגיד, שלום. טוב, זה היה כזה מחוץ לסקופ. אז זה נראה לי, עברנו על כל הקופסה. אז מבחינתי, אני אהבתי כנראה את זה הכי הרבה, כי אני מאוד אוהב רפליקות רשמיות. זה שלי מהבית. אז אני חושב שאם אני צריך לבחור את המוצר הכי אהוב עליי, זה כמובן הקרן הזאת, כי זה רפליקה רשמית, שזה תמיד כיף. יש לנו את הקובייה, יש לנו את הגרביים. בקיצור, הקופסה הזאת, הייתי אומר, בינונית פלוס, כי היו קופסות מוצלחות יותר עד עכשיו, אבל עדיין זה לא משהו שהתבאסתי בן, עדיין קופסה מאוד יפה. אבל רגע, אפרופו קופסה, בואו נראה רגע. אז ככה הקופסה בעצם נראית אחרי שהפכתי אותה. טוב, זה נראה כאילו מבוכים, ואנחנו רואים פה את הסמל של לוטקה באמצע. אז סך הכל, כמו שאמרתי, קופסה לא רעה, היו יותר טובות עד עכשיו. אני אשמח לדעת מה דעתכם על הקופסה, ובאמת איזה מהמוצרים אתם הכי אהבתם בקופסה הזאת. בבקשה, את התגובות שלכם תרשמו פה למטה. ואם אתם גם מאיזשהו סיבה תחליטו שאתם רוצים גם לוט קרייט, היי! אז אתם כמובן מוזמנים להסתכל בלינק למטה בפרטים של הסרטון. יש שם הלינק שבעצם מביא אתכם להרשמה דרך הלינק שלי, מה שאומר שגם אתם תקבלו הנחה וגם אני אקבל הנחה בקופסה הבאה. כולם מרוויחים, אז זה במידה ותרצו להזמין לוט קרייט משלכם. אז אני מאוד מקווה שנעתם בסיקור הזה, אם כן בבקשה שימו לייק, היי! ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, בבקשה תרשמו כדי להיות מותקנים בכל סיקור חדש שאני מוציא כאן! יש לכם את כל המדיות החברתיות שאני רשום בהם, אז אתם תמיד מוזמנים להיות בקשר. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטש, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.